אני חושבת שיש עכשיו בידיכם, בידיים של המערכת, שני מבדקים שהם יוצרים רצף התפתחותי של הערכה, הם לא מנותקים אחד מהשני, הם על הרצף של ההתפתחות, ויותר מזה, זה לא רק רצף של התפתחות בין א' לב', זה לא איזה משהו לוקלי, אלא הרצף ההתפתחותי הזה נטוע בתוך התבוננות רחבה יותר של התפתחות. כי מבדק איתה א' לוקח בחשבון, אין פה גננות, נכון? אבל מבדק איתה א' לוקח בחשבון שהילדים החמודים שהגיעו לכיתה א', הם באו מהגן וגם מהבית, עם המון המון ידע. ומבדק איתה א' כבר בודק את הידע שהילדים הגיעו איתו מהגן. זה לא עכשיו התחלנו ללמד, עכשיו נבדוק מה קורה. אז למשל שתי המשימות הראשונות שואלות, מה הילד יודע? לא, אנחנו לא בודקים את הגננת, לא בודקים פה אף אחד, בודקים מה הילד יודע, כי הוא יודע. כי עבדו איתו, כי הוא התפתח, כי הוא גדל, עבדו איתו בגן, עבדו איתו בבית, הוא גם גדל. הוא מגיע לכיתה א', הוא כבר יודע, בואו נראה מה הוא יודע. יותר מזה, באמצע כיתה א', בודקים את היכולת שלו להבין סיפור שקוראים לו. מה, בדקנו מה המורה לימדה במהלך חצי שנה? בואו לא נהיה יומרנים. בדקנו את היכולת שלו שהתחילה עוד הרבה לפני כיתה א', ועל זה אני אדבר כאן. בדקנו את היכולת שלו לתהלך טקסט, להבין טקסט. והיכולת הזאת שאני אשים עליה את הדגש כאן בהרצאה הזאת לתהלך טקסטים, היא עומדת בלב הבנת הנקרא, והיא בעצם הדרישה, היכולת המרכזית שעליה תתבסס היכולת של הילד בהמשך להבין את הטקסטים, כשהבנת טקסטים זה בעצם הדרישה המרכזית, התנאי המרכזי להצלחה בלמידה. כלומר, אם רק ניקח את הסיפור הזה, הנעליים, שאני מניחה שכולכם כבר מכירים אותו, את הסיפור החמוד של הנעליים, הוא מצד אחד מסתכל אחורה, אל הידע, אל היכולות יותר נכון להגיד, שכבר התפתחו עוד הרבה לפני כיתה א', ומן הצד השני פניו קדימה אל היכולת של תיאלוך הטקסטים, כשבשלב הזה אנחנו שמים בצד את הקריאה, כי אם היינו מבקשים ממנו לקרוא טקסט, לא היינו יכולים לבדוק את סיפור הנעליים. אז על הרצף החשוב הזה, מבדק כיתה א' למבדק כיתה ב', אני רוצה לדבר בהרצאה הזאת, ואני רוצה להכליל את ההרצאה הזאת למשהו רחב יותר, על מה בעצם אני מדברת. אני רוצה לדבר על המסלול ההתפתחותי של הבנת הנקרא. אז המסלול ההתפתחותי של הבנת הנקרא מורכב משני מסלולים. מסלול אחד זה התפתחות היכולת של תיאלוך הטקסט הכתוב, והמסלול השני, רכישת הקריאה. על שני המסלולים האלה, אני אתאבר עכשיו ואני אתאר כל אחד בנפרד. ונתחיל בתיאלוך טקסט, אולי ניתן איזושהי הגדרה למהו תיאלוך טקסט. אז תיאלוך טקסט בעצם, מה אפשר? כל אחד יכול לייצר את ההגדרה. אנחנו מדברים על הפקת משמעות מטקסט כדי ליהנות, כדי ללמוד, כדי ליהנות, שניהם ביחד עוד יותר טוב. וזה לא משנה אם הטקסט הוא טקסט שאנחנו מאזינים לו, או טקסט שאנחנו קוראים אותו, זה ממש לא משנה. אני למשל זוכרת בצעירותי איך היינו מקשיבים לשאול ויואנה. ככה קראו לזה? פינת הילד. איך קראו לה? נו, היינו עם הברווזונים. נו, ניל סנגר. וואו. אבל אימא שלי באותו זמן ישבה והקשיבה גם לתסקיטי רדיו. זה היה מקסים. אבל כשאנחנו מקשיבים, אני כן רוצה להגיד משהו. זיכרונות כיפים. יש כאלה שלא זוכרים את זה. יש פה... מה, שלא הכירו התכוונתי, שלא הכירו. יש כאלה מצד אחד שלא זוכרים ויש כאלה שלא הכירו. זה החלוקה. זאת ההתפלגות, כן. טוב. נכון, אז אני אומרת, יש פה את אלה ואת אלה. אוקיי. טוב, ממשיכים.
אבל מה שאני רוצה להגיד, הכנסתי פה בסוגריים, הטקסט הכתוב, גם הטקסט הדבור הוא טקסט, אני עכשיו מדברת הרי, אבל בואו נדבר, כן, נגביל את השיחה שלנו לטקסט הכתוב, לטקסט הכתוב שקוראים אותו או שמאזינים לו. אז המודל הידוע והמוכר של קינץ' מתאר את תיאלוך הטקסט כתיאלוך בשלוש רמות ייצוג, שלוש רמות עיבוד. אני רוצה להציג מהר את שלוש רמות העיבוד האלה, אבל לא נורא אם זה לא יהיה מאוד ברור, כי אני רוצה להדגים את זה על אספת עכברים. אז שלוש רמות העיבוד שקינץ' מציג במודל שלו מתחילות ברמה הראשונית ביותר שנקראת מבנה השטח, וכאן מדובר בהבנת השפה, הבנת המילים והבנת הקשרים התחבריים שביניהם. זה יוצר משמעות, זה הפקת משמעות של המילים, הפקת משמעות של המשפט, אבל עדיין אין פה הפקת משמעות של הטקסט. הרמה השנייה היא כבר רמה של הפקת משמעות. אבל הרמה השנייה שנקראת רמת הטקסט בייס, רמת הטקסט, היא רמה שבה נוצרים קישורים בין רעיונות בטקסט. בדרך כלל הרעיונות, מדובר ברעיונות שהם מפורשים יותר. אני ככה, כשאנחנו מדברים על רעיונות מפורשים, רעיונות סמויים, גלויים, לא גלויים, אנחנו תמיד מדברים על רצף, לא, אין לנו מפורש ותמיד מדובר באיזשהו רצף, אז מדובר ברעיונות שהם מפורשים יותר בטקסט, בין אם זה מידע, בין אם זה בסיפור. איזה שהם תכנים כאלה של סיבה ותוצאה למשל, וגם בין הרעיונות בטקסט לידע עולם, אבל הקישורים האלה הם יותר קישורים לוקליים, ברמה לוקלית של הטקסט, והקישור לידע עולם בדרך כלל לידע עולם בסיסי יותר, כאשר אנחנו יוצרים איזושהי תשתית סמנטית ראשונית אבל של הטקסט. עוד מעט אני אדגים את זה, את ההבחנה הזאת בין הטקסט בייס לסיטואשן מודל, שזאת הרמה השלישית שהיא כבר אומרת הבנתי את הטקסט. ומה זה אומר, מה זה אומר הבנתי את הטקסט? יש לי ייצוג קוהרנטי של תוכן הטקסט, של הסיפור שמסופר בטקסט, של המידע שהטקסט מביא. אני יכול ליצור, יש לי מפה מנטלית של המידע הזה, והייצוג הזה נוצר עוד פעם על ידי קישור בין רעיונות, על ידי עסקים, אבל כבר עסקים בין יחידות, עסקים שלא מוזכרים באופן מפורש בטקסט, וקישור באופן אסוציאטיבי יותר ומעמיק יותר לידע עולם. אני רוצה להדגים את שלוש הרמות האלה באספת עכברים. אז בואו נראה. אספת עכברים, או אתם יודעים שיש לנו גם אספת תרנגולים. אז אספת תרנגולים זה אותו סיפור, אבל רק התרנגולים שמפחדים מהשועל. השועל הוא המקבילה של של החתול. אז כבר קראתם את הסיפור, אני מקווה שהספקתם לקרוא, הספקתם ליהנות ממנו. זה הסיפור שנותנים לתלמידי כיתה ב' כסיפור מושמע, סיפור שמקריאים לו. אז בואו נתאר את הסיפור הזה של אספת עכברים, ואני לוקחת בחשבון שאתם מכירים אותו, נתאר אותו על פי שלוש הרמות הייצוג האלה, השלוש האלה, ונתחיל במבנה השטח. אז בואו נזכור שברירת המחדל של הטקסט הכתוב, ברירת המחדל היא בדרך כלל שהלשון הכתובה דחוסה יותר מהלשון הדבורה, היא מורכבת יותר. מתוך מעצם התכונות של הלשון הכתובה, מעצם זה שכשמנהלים שיח כתוב אין לנו את האינטראקציה, אין לנו את שפת הגוף, אין לנו את ההקשר, חייבים לדחוס יותר מידע בתוך הטקסט הכתוב, ומכיוון שכך המשפטים יותר ארוכים, יותר מורכבים, אוצר מילים גבוה יותר וכן הלאה. אבל עדיין גם בין הטקסטים הכתובים יש טקסטים ברמה לשונית מורכבת יותר. את אותו משל של לה פונטיין אפשר לכתוב בלשון מאוד מאוד גבוהה, ואפשר גם לכתוב בלשון יותר פשוטה ויותר נגישה. אז אני מקווה שתסכימו איתי שהלשון של אספת עכברים היא בסדר, היא בסדר, היא לא מורכבת, יש שם איזה דינדון פעמון אני חושבת, וזהו. זה לא מאוד מאתגר, אני לא אומרת, זה לא סיפור דבור, ממש לא. טקסט כתוב הוא טקסט כתוב, אבל החלק הלשוני במקרה הזה לא מאוד מאתגר. אוקיי, אז אם החלק הלשוני לא מאתגר, מה מאתגר בטקסט? בואו נמשיך לרמה השנייה. הרמה השנייה של הטקסט בייס גם לא מאוד מאתגרת.
אפשר בקלות ליצור את התשתית הסמנטית של הטקסט. תגידו לילדים בכיתה ב', תספרו לנו על מה הסיפור מספר, והם יספרו לכם. לעכברים הייתה בעיה עם החתול, וילדים בכיתה ב' יודעים למה לעכברים יש בעיה עם החתול, אז הם התכנסו כדי, אז הם לא יגידו התכנסו, לא משנה, הם ישבו ביחד כדי לחשוב מה לעשות עם החתול, וילדים בכיתה ב' כבר מכירים את העניין הזה של האנשה, אין פה איזושהי בעיה מאתגרת במיוחד, אז הם חיפשו פתרון, ואז עכבר אחד הציע רעיון, העכבר הצעיר, הוא אמר נעשה ככה וככה, וכולם התלהבו, ואז העכבר הזה כן אמר, אבל מי יצלה את הפעמון על, על הצוואר של החתול, וכולם שתקו. סיפר את הסיפור? האם בהכרח הבין את הסיפור? לא יודעים. אז בואו נעבור מה? לא ברור לנו האם הוא הבין את הפואנטה. ובואו נעבור לפואנטה, שזה באמת, אם הוא יבין את הפואנטה, אז אנחנו יכולים להגיד, הנה יש לנו את ה-situation model. מה? ואותו דבר הנעליים, נכון. אז שימו לב על מה אנחנו שמים פה את הדגש על העסק. אבל אני רוצה להגיד לכם שגם ברמה הזאת, אני רוצה להציג בפניכם שלוש רמות של הבנה. כלומר, זה כבר הבין את הסיפור, אבל גם בהבין את הסיפור, אפשר לתאר את זה בשלוש דרגות של הבנה. אז בואו נשאל את השאלה. אני אומרת את הסיפור של אספת עכברים, מכיוון שזה מבדק, היינו חייבים לשאול שאלות גלויות ושאלות סוגים שונים של שאלות, אבל בתכלס אפשר לספר את הסיפור ולשאול שאלה אחת. למה העכברים שתקו? אל תעשו את זה. אבל, נכון, אנחנו רוצים לראות את הכל. נכון. אבל בואו נסתכל על למה העכברים שתקו. ולמה העכברים שתקו? תשובה אחת והיא נכונה, שימו לב, כל התשובות נכונות. תשובה אחת, העכברים שתקו, כי אף אחד לא רצה לשים את הפעמון על הצוואר של החתול, הם פחדו. זה נכון, זו תשובה נכונה. וזאת אכן התקבלה כתשובה, איפה אילנה? כתשובה נכונה, נכון? וגם הרבה ילדים בכיתה ב' זה מה שהם הבינו, בצדק. תשובה ברמת עומק גבוהה יותר, היא כבר תשובה אינטגרטיבית יותר, פחות קונקרטית. למה העכברים שתקו? הם היו עצובים. הם בעצם הבינו שאין להם פתרון לבעיה. שימו לב, למה זה רמה גבוהה? כי זה לוקח בחשבון את תחילת הסיפור, זה back to square one. אוקיי, צריך לחפש פתרון, זה אין לנו פתרון טוב. זו תשובה טובה, כבר ברמה מופשטת יותר. היו הרבה ילדים בכיתה ב' שענו את התשובה הזאת, גם את זה הם הבינו, זה בסדר. הרמה העמוקה ביותר, אני חושבת שלא פגשנו אפילו ילד אחד שענה באופן הזה, אבל מבוגרים זה מה שהם היו אומרים. למה העכברים שתקו? כי הם הבינו שמטומטמים, זה לא נעים. הם היו נבוכים. מה? לא, אני רוצה להגיד שבגרסה סיפרו לכם שהסיפור הזה הוא באמת אחד הדברים שנלקחו מהפרויקט הראשוני של פרופסור מיכל שני, ואנחנו בזמנו עבדנו על זה ביחד, אותו מיכל שני ודוקטור רונית לוי ואני עבדנו על הסיפור הזה, וניסינו לשאול, לחפש את ההבנה הזאת, ואפילו הנכדה המדהימה של מיכל, שהיא בכיתה ב', היא לא הבינה את העומק הזה של הדבר, כי היה איזשהו ציניות בסיפור שאף אחד לא הבין. העכבר הזקן אמר, הוא אמר, רעיון מצוין, אוקיי? וסגי נאור, הם לא יכולים להבין את זה עדיין, וזה בסדר. זה בסדר גמור. אוקיי, אז מה אני רוצה להגיד בעצם? אני רוצה להגיד שתיאלוך של טקסטים מתבסס על יכולות עסק. ומה זה יכולות עסק? זיהוי היחסים המשמעותיים בין חלקים שונים בטקסט, יצירת קשרים ביניהם וביניהם בינם לבין ידע עולם, והיכולת הזאת מתפתחת בגיל מאוד צעיר. למה הבלון של רותי התפוצץ? צריך להסיק. היא חיבקה את הבלון, ואם מחבקים לוחצים, ואם לוחצים יוצא אוויר, זה דורש עסק. אבל היכולת הזאת ממשיכה להתפתח לאורך כל מעגל החיים. העסק הופך מהקונקרטי למופשט, מהמקומי לאינטגרטיבי, בדיוק כמו שראינו עם אספת עכברים. אז אני חוזרת למסלול של תיאלוך טקסטים, בעצם מדובר,
נכון. מדובר על איזשהו מסלול התפתחותי, ליניארי. ליניארי אף פעם זה לא נכון, כי החיים לא בנויים בכזה, אבל מטאפורית, איזשהו מסלול שמתחיל בגיל מאוד, מאוד צעיר, ונמשך לאורך כל מעגל החיים. ידע הלשוני מתעשר, ידע העולם מתרחב, ויכולות העסק הולכות ומשתפחות ומשתפחות. אנשים, אם אנחנו אנשים המבוגרים פה בינינו, כבר קצת פחות זוכרים, קצת יותר מבולבלים, עדיין אנחנו כל יום רוכשים ידע חדש שמאפשר לנו לבסס את אותם יכולות קריטיות להבנה של טקסטים. אז אני רוצה להזכיר שכשאנחנו מדברים על יכולות של תיאלוך טקסטים, בין אם אנחנו קוראים את הטקסט ובין אם אנחנו מאזינים לו. אבל מה זה הבנת הנקרא? הבנת הנקרא זה בעצם טקסט שאנחנו מתהלכים טקסט שקוראים אותו. אז אם אנחנו קוראים אותו, מה לעשות? צריך לקרוא. אני לא אומרת שזה קשה יותר, בכלל לא אמרתי. אני רק אומרת שצריך לדעת לקרוא. ולכן יש לנו כבר שני מסלולים. מסלול ההתפתחותי של הבנת הנקרא, כמו שאמרתי, הוא תוצר של תיאלוך טקסטים, שהקדשתי לזה חלק משמעותי עכשיו בהרצאה שלנו, ורכישת הקריאה. בואו נתאר קצת את רכישת הקריאה. אז הנה המסלול ההתפתחותי של רכישת הקריאה. שימו לב, מדובר בתקופה, מאוד מאוד, עבורכם זאת התקופה הכי משמעותית בחיים, אתם מדריכים של כיתות א', ב', ג', ד', אבל מדובר בארבע שנים שיש להם אמנם זנב בגיל הגן, ויש להם עוד איזושהי התפתחות, אבל המסה המרכזית של רכישת הקריאה מתרחשת בין כיתות א' לד', והיא לא מתרחשת במין התפתחות לינארית כזאת, היא מתרחשת במדרגות, היא קופצת ממדרגה למדרגה, איזה הבדל בין כיתה א', בין תחילת א' לסופה, איזה הבדל בין סוף א' לאמצע ב', איזה הבדל בין ב' לד', קפיצות מאוד משמעותיות. אז אם נשים עכשיו ביחד את שני המסלולים, שימו לב, יש לנו מסלול לאורך כל מעגל החיים, ובתוכו יש תקופת זמן שבה לומדים לקרוא. ובתקופת הזמן הזאת, רק בתקופת הזמן הזאת, בהינתן יכולות קריאת תקינות, מתרחשת אינטראקציה בין המסלול של תיאלוך הטקסטים לבין רכישת הקריאה. אז מה שאני רוצה עכשיו זה לתאר את יחסי הגומלין בין המסלול ההתפתחותי של תיאלוך הטקסט לבין רכישת הקריאה בתקופה שבה לומדים לקרוא, אבל אני אתחיל מגיל הגן. זה מתחיל כבר בינקות, בגיל הרך, אנחנו כבר קוראים ספרים לילדים בגיל שנתיים כמובן, והילדים מקשיבים בעיקר לסיפורים, והסיפורים בדרך כלל קצרים ופשוטים, גם לשונית וגם קוגניטיבית, ויש הורים או מחנכים שמעדיפים להקריא את הטקסט ככתבו או כלשונו, ויש כאלה שמעדיפים לספר זה בסדר וזה בסדר, הילדים מקשיבים, הילדים מבינים, הילדים נהנים והילדים לומדים. כשהם עולים לטרום חובה ולגן חובה, כבר מתרחשת איזושהי התפתחות. הם עדיין מקשיבים ומאזינים לטקסט המושמע או המוקרא, איך שתקראו לזה, אני לא יודעת מה המילים המתאימות פה. הם עדיין מקשיבים בעיקר לסיפורים, אבל כבר מתחילים קצת להקשיב גם לטקסטים מדעיים, וזה נחמד וזה מעניין, והטקסטים הופכים להיות ארוכים יותר. תחשבו על איתמר וכובע הקסמים השחור, והמורכבות הלשונית כבר עולה, וגם המורכבות הקוגניטיבית, למשל, אם תקחו את הסיפור של השואל והעורב, השואל אומר עורב, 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 שמעתי כי קולך ערב, אנא שיר לי שיר. אז מעבר לזה שצריך להבין את הקולך הערב הזה, מה צריך להבין פה? צריך להפעיל פה יכולת עסק מאוד מתוחכמת. הוא המניפולטור הזה אומר לעורב שישיר לו שיר, כדי שהעורב יפתח את הפה, כדי שהגבינה תיפול מהפה שלו ישר לפה של השואל, והוא יהיה שבע ומרוצה. אז בגיל הגן, כבר בגיל הגן, לכן אנחנו אומרים, אנחנו לוקחים בחשבון את הידע העצום שילדים מגיעים איתו בגיל הגן. בגיל הגן אנחנו כבר רואים דרישה הולכת וגדלה של יכולות קשב וזיכרון, הטקסטים ארוכים יותר, של ידע לשוני, הטקסטים מורכבים יותר, וגם יכולות חשיבה אינטגרטיבית גבוהות יותר, נדרשות, יכולות עסק, זה לא פשוט בכלל, והילדים
כבר בגיל הגן, הם נהנים, הם מקשיבים, נהנים, מתנסים, לומדים ומשכללים את היכולת הזאת שאחר כך אנחנו נבדוק אותה במבדק עמית בכיתה זין ובבגרות בכיתה י' ב'. זה מתחיל מעורב עורב, שמעתי כי קולך ערב. ואז עולים לכיתה א'. ובכיתה א' ממשיכים ללמוד מתוך אותם הטקסטים, מקשיבים לסיפורים והטקסטים ארוכים, וצריך לפענח את אותן, להסיק את אותם הסקים כמו בגיל הגן. אבל מה עוד קורה בכיתה א'? מתחילים ללמוד, אז מתחילים ללמוד לקרוא, ומה קורה כשללמוד לקרוא? זה קשה, ומתאמצים, ומשקיעים המון משאבי קשב בפענוח של הטקסט, וזה קשה. אז הטקסטים צריכים להיות פשוטים, מאוד מאוד פשוטים. כלומר, בכיתה א', ילדים פוגשים שני סוגים, זה לא ירידה. נגדיר את זה אחרת, אם נדע ונזכור את זה, ילדים פוגשים שני סוגים של טקסטים. הם צריכים לפגוש שני סוגים של טקסטים, וזה בעצם המסר שמועבר גם בתוכנית היעדים, וגם במבדק כיתה א', וכיתה ב' ממשיך אותו. הם צריכים להמשיך, מה? ובספרי הלימוד, נכון. הם צריכים להמשיך ולשמוע את אותם סיפורים ולפתח את אותם יכולות חשובות שכבר התחילו בגיל הגן. אין שום סיבה לעצור את זה, להפך, זאת יכולת כל כך חשובה. אז הם ממשיכים לשמוע את הטקסטים שזה המשך רציף וטבעי מהגן. הטקסטים יכולים להיות יותר ארוכים, יותר מורכבים, הם גם יכולים לשמוע את אותם טקסטים, אבל להבין אותם קצת יותר. אפשר לספר עוד פעם את איתמר וכובע הקסמים. ובמקביל, הם קוראים טקסטים לקריאה עצמית, והטקסטים לקריאה עצמית, יש להם מטרה לתרגל את המיומנות של הקריאה, והטקסטים לכן, הם מותאמים לילד, הם קצרים, הם פשוטים, הם לא מורכבים, לא לשונית ולא קוגניטיבית, אז אפשר לעשות פה עוד לחצן, כך שנוצר בעצם פער, בכיתה א', בין הטקסטים שאתה מאזין להם, לבין הטקסטים שאתה קורא בקריאה עצמית. וצריך את שניהם. זה מה שצריך לזכור, את שניהם. ואז אנחנו מטפסים לכיתה ב'. בכיתה ב', הנה הגענו למבדק שלנו, זאת אבן דרך קריטית ברכישת הקריאה ובעברית. למה אני אומרת בעברית? כי מה שקורה בעברית בכיתה ב', קורה באנגלית בכיתה ג'. יותר קשה להם ללמוד לקרוא, לוקח להם יותר זמן. אז אם זאת הייתה הרצאה לאנגלית, אז היינו מדברים על כיתה ג'. והרבה פעמים גם חשבו שמה שקורה בקרב דוברי האנגלית קורה גם אצלנו. לא, אצלנו זה קורה בכיתה ב'. מה קורה בכיתה ב'? בואו נתאר את כיתה ב'. בכיתה ב' כבר לא מלמדים לקרוא, כבר בסוף כיתה א' לא מלמדים לקרוא. ההוראה המפורשת של הקריאה הסתיימה. אבל הקריאה עדיין מתפתחת, רכישת הקריאה היא עדיין בעיצומה. איך מתפתחת הקריאה? מתוך הסלף-טיצ'ינג, הסלף-טיצ'ינג מכניזם של הילד, המורה, הוא מורה של עצמו. כך מתאר את זה פרופסור דיוויד שר מאוניברסיטת חיפה, התיאוריה של הלמידה העצמית המפורסמת שלו. ומה אנחנו צריכים לעשות כמחנכים? אנחנו צריכים לייצר לו את ההזדמנויות האלה. מה זה אומר לייצר לו את ההזדמנויות? לתת לו טקסטים שהוא יכול להתנסות בהם שתואמים את הרמה שלו. בכיתה ב', הילדים כבר קוראים טקסטים מורכבים יותר, ארוכים יותר, אבל עדיין יכולות הקריאה שלהם לא מאפשרות להם לקרוא טקסטים תואמי גיל, וגיל קוגניטיבי ולשוני. ובדיוק אמרה לי כאן מישהי שהיא מרגישה שיש קפיצה מאוד גדולה, וצריך לרשום את זה לעצמנו, מה שנקרא, בין החוברות לימוד של כיתה א' לחוברות לימוד של כיתה ב', כי התחושה היא שבכיתה ב' הילד כבר יודע לקרוא. לא. בכיתה ב' עדיין, ובואו נעבור רגע לשקף הבא שהוא נורא נורא חשוב בעיניי, שקף המאזניים, זה מה שקורה בכיתה ב'. אם הייתי מצלמת משהו מתוך המצגת הזאת, זה מה שהייתי מצלמת. בכיתה ב' זה כיתת מאזניים, והמאזניים האלה הם ספציפיים לכל ילד. יש כל הזמן משחק בין פענוח להבנה. בכיתה א' אנחנו יודעים שהפענוח לוקח את כל משאבי הקשב. בכיתה ג' אנחנו יודעים שהוא כבר יכול לקרוא. בכיתה ב' יש משחק מאוד עדין שהוא אינדיבידואלי לכל ילד. ככל שמיומנות הפענוח משתפרת,
כך אפשר להקצות קשב יותר להבנה, והטקסטים יכולים להיות מורכבים יותר. אבל זה משהו עדין שצריך לזכור ולקחת אותו בחשבון. בשליש הראשון של כיתה ב', מבדק כיתה ב' מיועד לשליש הראשון של כיתה ב', הם עדיין לא יכולים לקרוא טקסטים שתואמים את הגיל שלהם. אבל הם כבר כן יכולים לקרוא טקסטים שהם קצת מורכבים, גם לשונית וגם קוגניטיבית, וזה היה האתגר שלנו כשחיפשנו את הטקסטים. אתגר מאתגר ביותר למצוא את הטקסט שאנחנו חושבים שהוא, והיו לנו דיונים אינסופיים על הטקסטים, על חיפושי הטקסטים, לנקודת הזמן הזאת שצריכה לקחת בחשבון את המוזניים העדינים האלה שהילדים נמצאים בהם, נקודת הזמן הזאת, וגם לקחת בחשבון את ההבדלים האינדיבידואליים. התוצר של זה באמת היה שלושה טקסטים, שאחד מהם הוא טקסט קצת יותר פשוט, כולם טקסטים לקריאה. אז זאת הנקודה ככה המרכזית של המוזניים האלה, שמאפיינים את מהלך כיתה ב', ומה קורה כשמגיעים לסוף כיתה ב'? זהו, דוברי עברית, בסוף כיתה ב' מגיעים לקריאה השוטפת, של הטקסט המנוקד כמובן. רכישת קינה של דוברי עברית אומרת שבסוף כיתה ב' הילד כבר צריך לקרוא שוטף למדי, כלומר הוא מזהה את המילה השלמה, הקריאה שלו היא קריאה פרוזודית, כלומר עם אינטונציה, רואים שיש הבנה של הטקסט, היא לא מאומצת, אנחנו לא מזיעים כשהוא קורא וגם הוא לא מזיע, והוא לא שונא את החוויה הזאת כי סך הכל זה כבר נחמד, הוא מפנה את כל הקשב, את רוב משאבי הקשב להבנה, ובכיתה ב' בעצם מתרחש, אנחנו מתאזנים בין הטקסטים שהם טקסטים לקריאה עצמית, לבין הטקסטים להזנה. שימו לב, ילדים בכיתה ב' עדיין, רק עכשיו הם מתחילים לקרוא טקסטים ככה ממש, כחוויה וקוראים, ועדיין הם יכולים ליהנות מהאזנה לטקסטים. בשמחה רבה הם נהנים מהאזנה לטקסטים, למה לא? אבל הם כבר לא ממש צריכים את זה, בסוף כיתה ב'. בואו נעבור לג' ד'. מה קורה בכיתות ג' ד'? מיומנות הקריאה עדיין מתפתחת, מתגבשת, מתבשלת, מבשילה, צועדים בבטחה אל הטקסט הלא מנוקד, שדורש כבר הישענות גם יותר ויותר על ההקשר, וככל שאנחנו קוראים יותר מיומנים, ככה אנחנו אוהבים, תיתנו לנו לקרוא ואל תקריאו לנו. מעבר לתסקיטים האלה שאהבנו לשמוע ברדיו, אנחנו מכירים את החוויה שמישהו מקריא לנו משהו, ואנחנו אומרים, רגע, רגע, תן לי לקרוא. כלומר, היתרונות של הקריאה מתחילים לבלוט ככל שאנחנו מיומנים יותר. ילד בכיתה ב' עדיין יכול להאזין וליהנות מהאזנה, ככל שאנחנו מיומנים יותר, האזנה אצל רובנו, חלקנו לא יודעת להגיד בדיוק, כבר כלי פחות אהוד עלינו. עדיין, אני לא אומרת, אפשר להמשיך להקריא לילדים בדרמטיזציה, להקריא ספרים, אבל כבר בעצם כיתות ג' ד' כבר לא צריכים את ההקראה, הם כבר קוראים עצמאים של טקסטים תואמי גיל ותואמי יכולת קוגניטיבית, וכל האתגר שלהם עכשיו בהבנת הטקסט, במה, איפה, מה הם צריכים לעשות עכשיו כהלכה? לתהלך את הטקסט. אתם זוכרים את אותו מסלול? לתהלך את הטקסט. אז הערכה של השני המבדקים של כיתה א' הם בעצם תוצר של התובנות האלה שהצגתי כאן בפניכם, כאשר, בואו נעבור על זה מהר, כאשר אני מזכירה לנו שיכולות תיאלוך הטקסטים, או הבנת הנקרא, נקרא לזה ככה, מתחילות כבר בגיל הגן, כלומר, הן מתחילות עוד קודם רכישת הקריאה, והן מנבאות יכולות של הבנת הנקרא, יש מבדק כיתה א', הוא תואם את האתגרים המרכזיים בכיתה א'. בכיתה א' לומדים לקרוא, אין מה לעשות. זה האתגר המרכזי. כמה שנרצה לספר סיפורים, קודם כל לומדים לקרוא בכיתה א'. ולכן מבדק כיתה א' בודק בדקדקנות ובעמקה את יכולות הקריאה של הילדים. אבל בכיתה א', אנחנו זוכרים, ממשיכים לתהליך טקסטים. ממשיכים. ולכן אנחנו חושבים, לא חושבים, אנחנו, איזה מילה אחרת במקום חושבים? מה? אומרים שצריך להמשיך ולעבוד על תיאלוך טקסטים בכיתה א', כלומר טקסטים מושמעים, ואנחנו כבר בודקים את זה כבר בכיתה א'. בכיתה ב',
תקופת המוזניים הזאת, אנחנו רוצים לבדוק את הבנת הנקרא, כשהמוזניים האלה כל הזמן נמצאים לנו ככה בידיעה, ואנחנו יודעים שההבנה לא מספקת, הפרופילים האלה שדיברה עליהם מקודם אילנה, הבנה לא מספיק טובה של טקסט בכיתה ב', יכולה להיות על רקע יכולות קריאה שעדיין לא התגבשו דיין, עדיין לא הבשילו דיין, היא יכולה להיות על רקע קושי בתיאלוך טקסטים, שאת אותו קשר נראה בגיל הגן, בכיתה א' וגם בכיתה ז', והיא יכולה להיות גם על רקע שני הדברים האלה, ועוד פעם במשקלים שונים. יש ילדים שהקושי יותר בפיינוח, אבל גם קושי בתיאלוך, ולהפך ביחסים שונים. ולכן אנחנו בודקים בכיתה ב' את כל מה שאילנה הציגה בפניכם. אנחנו בודקים הבנת הנקרא של טקסטים ברמות קריאה תואמות את כיתה ב' בשלב הזה, ובדרגות שונות של מורכבות גם לשונית, גם קוגניטיבית וגם אורך הטקסט. אנחנו בודקים את תיאלוך הטקסט באמצעות הטקסט המושמע, ובודקים את יכולת הקריאה, ואני מסכמת כמו שאילנה מסכמת. אנחנו מאמינים שהבדיקה הרחבה הזאת היא של מגוון היכולות, אני לא נכנסתי לדרך שבה היא נבדקת בשאלות מאוד חמודות אני חושבת, ולזה אני לא נכנסת, אבל אנחנו בהחלט מאמינים שההתבוננות הרחבה הזאת היא יכולה באמת לתת תמונה מאוד מושכלת על היכולת של הילד שאותו אנחנו בודקים. כמובן שהיא יכולה לבנות תוכנית התערבות שהיא מותאמת לילד, בדיוק למקומות החוזק שלו, ואם יש גם למקומות החולשה, היא יכולה גם לנבא לנו את המשך הלמידה של הילד בשנים הבאות. תודה רבה.